טוב, שימו לב כמה אבנית, ממש כמויות אדירות של אבנית. עם לכלוך, ואנחנו צריכים להסיר את כל האבנית. טוב. אוקיי, עכשיו ננסה עם חומצת מלח, אולי זה יצא, ועם מסר שומנים. הנה, תראה איזה יופי, מה זה... רבותיי, יש פה צדק שאנשים הולכים, שוברים, הורסים, בבקשה, קצת ניקיון, קצת חומצה, קצת מסיר שומנים, קצת לשתות, רגע, אחר כך אני אשתה, ושימו לב. עכשיו נשיג קצת רובה, ויראה חדש. טוב, טוב, זה נראה טוב. למה נשבור? אם אפשר...